Oh! וואו! אוי! וואו, פאשה. לא ראית כלום. איי איי! אמא שלך שרמוטה! בת זונה אמא שלך. יא אחי יקר. גרנד! לא, לא, לא. לא, לא, לא! מה קרה? מה קורה פה? סנייפר, סנייפר. פאשה! какой хуёвый משחק, блядь! תמות יא! Thank you, תהיה בריא. ג'יפונס! איזה משחק גאוני זה, פאשה, זה פשוט משחק גאוני, אחי. כן? הופה. טוב. או, מה קורה פה? איפה הם הבני זונות האלה, אה? איפה הם? אני אתפוס אחד מהם? איפה? איפה אמא שלהם? השרמוטה! איך פתאום הוא פה? וואי, איזה משחק הזייתי זה, אחי. אני חייב להגביר על 100. להרגיש כאילו אני פה. וואו. מה קורה פה, אחי? מה, אני אקום כאילו? מה? מה, פאשה בא לי להכניס בוקס? איווה, ככה! זהו! אומייגאד. And now the end is near. הבטלפילד החדש לא משהו. אוי. נודר, חשבתי שיוסיפו חלליות וחייזרים, אבל שמו את פקיסטן ועשו את בטלפילד 40 מחדש. אוי! יא בן זונה אחד. הורידו אותו? וואי וואי וואי, מאחורה יא בן של זונאים! הוא לא מת! מה? אחי, זה משחק כזה טוב! כן, מסתכל על זה. הוא מת? איזה בן של זונאים. מלא! פאשה! פאשה! מיסטר חלבניה!
זה באמת הביא אותי, אחי. זה היה מפחיד עכשיו, לא ציפיתי, לא ידעתי שיש דברים כאלה פה. עתרה לי פשע קרבן עליתי. מבין זה חרא של משחק? אוי, הבן זונה. איזה רימון, יא בן זונה, מריו גומז. זה חבר שלך, אבישי? איץ יוגי, אחי. חבר של אבישי גם. פתח לי קונסול! פשע קורביה. במשחק כזה חשוב FPS, אתם לא מבינים כמה. ממש חשוב FPS, הכוס דודה של הבטלפילדי הזה. אני מביש 50-90 אני צריכה משלם. יא בן זונה, מאיפה באת, יא בן שרמוטה? מה לזלזל קרה פה עכשיו? מה קורה פה, אחי? מה קורה פה, יא בני 1000 זונות? איך אני לא סובל שבאים מאחורה, יא כזים אימא שלך, יא אפס. יא בן שרמוטה אחד, יא בן זונה. נודר נדר שבא לי לשבור את המחשב, נודר, אני לא מאמין שנכנסתי לרימון של הבן שרמוטה הטיפש, הבן בן זונה הזה. מלא, הטמבל. מה זה? שברו לי את הראש. יום רודף יום, היום רודף אחרי הכיף. אני זקוק לאלכוהול כמו חולה אסתמה למשאף. אני לא תחון אז אם ישנתי לא קניתי תחום. אם השקלים היו בגדים היום הייתי ערום. רבים אמרו שהחיים שלי יפים, לא נכנסו לנעליים כאילו הם יחפים. אם לא גדלת עם טורפים אתה פשוט לא תבין. האווירה פה תאונה כמו התנגשות רכבים.